כוזרים. מי הם והאם כל האשכנזים הם בכלל צאצאים של כוזרים? ממלכת הכוזרים הייתה ממלכה שהתקיימה בין המאה השביעית ל-11 באזור של צפון טורקיה והקווקז של היום, בין הים הכספי לים השחור. אזור מאוד חשוב מבחינה אסטרטגית. הם ידועים בזכות העובדה שהם הצליחו לבלום את התפשטות האסלאם לאזורים האלה. וגם בזכות המסורת או האגדה שהממלכה הכוזרית התגיירה. המסורת הזו הייתה כל כך משמעותית שעל סמך אותה אגדה נכתב ספר הכוזרי, ספר שנחשב לאחד מספרי הפילוסופיה היהודית החשובים עד ימינו, והוא נכתב על ידי רבי יהודה הלוי. הספר מספר על מלך כוזר שחולם חלום, בעקבותיו נפגש עם מנהיגי הדתות השונות כדי למצוא את האמת, ולבסוף הוא מגיע למסקנה שהיהדות היא האמת. אמנם הספר נכתב אחרי תקופת הכוזרים, אבל הוא מבוסס על אגדה שרווחה עוד קודם לכן. התגיירות הכוזרים מופיעה במספר מקורות לא רק יהודים, שהחשוב בהם הוא חלופת מכתבים בין מלך הכוזרים ולרבי חסדאי אבן שפרות מהמאה העשירית. אבל האמת שזה לא כל כך פשוט. כשבוחנים את המקורות ובכלל את הספרות היהודית מהתקופה, לא ממש ברור האם הסיפור על הממלכה הכוזרית שהתגיירה הוא אמיתי או סתם אגדה. אין כתבים כוזריים, אין סממנים יהודיים בארכיאולוגיה הכוזרית, וגם מה שיש לפעמים מציב סימני שאלה גדולים מאוד. ויותר מזה, יש הרבה מקורות שהיינו מצפים למצוא אזכור על ממלכה יהודית גדולה שפשוט לא מופיעה שמה. גם מהמקורות שטוענות שהכוזרים התגיירו, לא ברור אם זה כל הממלכה, רק האצולה, רק המלך או חלק קטן מהממלכה. בכל מקרה, וגם אם הממלכה הכוזרית התגיירה, הניסיון לטעון שהאשכנזים כולם הם צאצאי הכוזרים היא טענה שקצת קשה לקבל אותה, גנטית, שפתית, תרבותית ובכלל. אבל מי יודע? והאם זה בכלל משנה אם אני אשכנזי או סתם איזה כוזרי?